אז חברים, אז אני עמוד חדש לפיג'יטויז. יש לי באמת המון פיג'יטויז, וגם פה יש לי גם מפריחי בועה, פופ-אפים, מוציאי עיניים, וגם לחצנים, גם פה. וזה האוסף שלי. יש לי צ'ידת אלכס וזה. יש לי מבחר צינורות, ובדיוק אמרה מגיע לי עוד צינור, ואני אוסיף אותו. ויש לי בננות, ויש לי המון זחלים, ואני ממש אשמח אם תכתבו לי אתגרים. יש לי המון סקווישי נידו, פחות נידו, אבל עדיין נידו. המבורגר, סטיץ', כזה של מים, איש, זוהר נידו, קצור המון. מבחר של טאבה סקווישי, בדיוק גם הגיעו לי. אז נסדר את זה איתכם. נשמח אם תכתבו לי כל מיני אתגרים כמו 3 ירוק, 4 צהוב וכאלה. ואני אשמח לענות על התגובות ולבדוק אם יש לי. אם אין לי, אז אני מחזיר למי שכתב לי עוקב. ככה טוב בשבילכם. טוב, יש לי מבחר של זחלים, ובדיוק גם הגיע לי. הזמנתי 5, הנה כל 5. נשים פה. יש לי כאן המון 3 מרקרים שהזמנתי, הם הולכים לזה של חרולי מזל. גם פירמידה, 2 פירמידות, וטיל לחרולי המזל. שים במגירה של חרולי המזל. עוד 2 מרגמישים לחרולי המזל. קפיצי. וכל אלה קצור גם לחרולי המזל. יש לי פה פיתים. יש לי באמת המון.